היי חברים, כאן מר שיבולת, והיום אנחנו הולכים לשחק במשחק החדש של מריו, פייפר מריו מלך האוריגמי. אפשר לראות אותי ואת לואיג'י, אני מריו במשחק הזה, ואנחנו בעצם מגיעים עם המכונית של לואיג'י, לפי דעתי זה רפרנס לעניין הזה שהיה את לואיג'י דפסטר של מריו קארט, ואנחנו לפי מה שהבנתי הגענו לפסטיבל של אוריגמי. בממלכה הזאת כל הדמויות הן עשויות מנייר, ואוריגמי פשוט לקפל נייר. וואו, איזה יופי! כמה צבעים! יואו, איזה מגניב זה. יש לנו מצד ימין ג'ירפה, יש מצד שמאל קקטוס, אם אני לא טועה. אבל איפה כולם? יש שם ארנב. איפה כולם? טוב, אז זה העיר של טוד, ובעצם הטודים גרים פה, ביחד עם הנסיכה פיץ' בארמון שלה. וכולם לא פה. איך אני אוהב שהם מסתובבים? כאילו רואים שהם עשויים מנייר, רואים שהם דקים ממש? לואיג'י אומר לי לבדוק את ההזמנה שוב פעם, לראות שלא טעינו בכתובת. כן, היום, פסטיבל האוריגמי. ויש אוריגמי, אז הגיוני שלא טעינו בכתובת. טוב, אז לואיג'י רוצה שאנחנו נבדוק בתוך הטירה, ובואו נלך לשם, אני מניח. דרך אגב, אם תוכלו לשים לייק לסרטון הזה, ותגידו לי בתגובות אם אתם רוצים שאני אעשה סדרה, כי תכלס אני מאוד מאוד אוהב את המשחקים של נינטנדו, ואם יהיה לזה מספיק ביקוש, אני אשמח לעשות לזה סדרה. אוקיי, אז יש פה סירה, יש פה רכבל, אבל איפה כולם? לאן הם נעלמו? האוכל, לא שימו את האוכל אפילו. אומייגאד, הנוסטלגיה. יואו, זה הטירה מהמריו הישן. איזה מגניב. גם המוזיקה, זה המוזיקה של הטירה. איזה קול. לואיג'י הולך לחנות. רואים שהוא דק ממש מנייר? ענק. למה הקארטינג שלנו לא מנייר? זאת שאלה טובה, הוא כאילו הוא מנייר, אבל הוא תת מימדי, הוא מקופל כזה. אולי זה בגלל האוריגמי. איזה מגניב, אני יכול להסתובב ולא רואים אותי. אז בעיקרון זה משחק שהוא כאילו 3D, אבל אנחנו 2D, אז זה אמור להיות קצת מבלבל, אבל לפי דעתי במשחקים הקודמים הם עשו עבודה ממש טובה, ואני ממש מקווה שגם זה יהיה עבודה טובה. אין פה אף אחד גם. אז איפה כולם? לואיג'י שכח את המתנה. אין, לואיג'י, הופכים אותו לכזה חסר תועלת, אבל באמת שאני חולה עליו, הוא כזה דמות underrated לפי דעתי, אני פשוט מת עליו. וננעלנו בפנים. כי כמובן שאנחנו ננעלנו בפנים. לואיג'י הולך למצוא את המפתח לדלת? אוקיי, נתראה. אני אהיה פה מנייר לבד. יש פה אש, האש זה לא נראה לי כזה בטיחותי אם הכל פה מנייר. לא נורא, בואו נמשיך. אומייגאד, זה החדר המרכזי, איזה מגניב. אני כבר אומר, הדבר הזה, העיגול הזה באמצע, אם הוא לא נפתח, אני אבטיח. אם זה לא טראפ דור ואנחנו הולכים איכשהו לעמוד על זה וזה ייפתח, אני אבטיח. אתם יכולים לכתוב את זה בתגובות אפילו. הנסיכה פיץ' נראית תלת מימדית. היא כאילו, היא עשויים מאוריגמי. אנחנו לא עשויים מאוריגמי, אנחנו עשויים מכאילו קרטון כזה. למה היא נראית ככה? היא גם מדברת ממש ממש לאט. האם אתה רוצה שממלכת הפטריות תקפל את עצמה לתוך עתיד חדש? מה? לא. ומה עם הטודים האלה? האם צריך להשתיק אותם? לנצח? לא, פיץ', מה קרה לך? אני רואה. שאלה אחרונה, האם אתה תכמת את עצמך ותיוולד מחדש כמוני? לא. פיץ', מה נסגר? מה יש לה? למה... אתם שומעים את האווירה? האווירה נשמעת ממש קריפטית. זה כאילו, זה ממש מוזיקה קריפית ברקע. תשובות נכונות, תשובות לא נכונות, זה לא משנה. כל התגובות שלך היו דקות כמו נייר? גודביי, מה קרה לפונט שלה? זה הכל כזה... טוב. אתם חייבים לי לייק. מריו, הנה עוד אנשים, הם גם עשויים מקרטון, מה הקטע? זה האנשים הרעים, זה החבר'ה של באוזר, אבל הם עשויים מקרטון גם. למה פיץ' הייתה נראית ככה אז? טוב, הם גם לא יודעים איפה באוזר. יש פה גומבה. הוא מעריץ שלי, מן הסתם הוא מכיר את מר שיבולת, שיעשה סאב, כי הרבה מאוד מהצופים הם לא סאבים. הוא אומר שגם לפי דעתו פיץ' הייתה נראית... קצת מוזרה. אומייגאד, הדלת מקרטון!
אוקיי, אז פיץ' הייתה מקופלת מאוד מוזר, זה לא רק אנחנו, זה לא רק אני אומר את זה. גם החבר'ה האלה, השי גייז, אלה? למה הם לא מצוירים? אוקיי, הם לוקחים את כל החבר'ה של באוזר. הם גם יש להם את הפונט המוזר הזה שם למעלה. אתם רואים כאילו, האור לא במקום. אוקיי, הם לוקחים את כל החבר'ה הרעים ופשוט ברחו. אוקיי, מריו, האם זה אתה? אני צריך את העזרה שלך. אני פה. אני במקום מאוד מוזר. מי זה? מי זאת? צפוף פה וחשוך. זה כמעט כאילו אני בין ממדים או משהו. זה מצחיק, כי כאילו אנחנו בדו-ממדי, בשלוש ממדים. אני לא בטוחה אם אני צריכה לפחד או להיות בשוק. אני קצת שניהם. אם זה לא יותר מדי תרחה, אני ארצה לצאת מפה עכשיו? אתה יכול לעזור לי איכשהו? אני לא יודע מי מדבר איתי, אז כאילו... בואו נבדוק אם הדלת פתוחה. לא. מה זה על הרצפה? נעמוד פה. מה זה? מה קרה פה? משהו פתאום זוהר? מה זה? זה עיגול קסמים? זה טוב, אני חושב. אני מתכוון... אני לא בטוח. מה אני צריך לעשות עם זה? אתה יכול לנסות להשתמש בזה איכשהו? I don't know. X. לחצתי על X. Holy what? מה? יש לי ידיים ענקיות, אני רק כמו מיקי מאוס, למה? הדבר הזה נקרא... קיפול אלף הידיים. אוקיי. ויש לי ידיים גדולות עכשיו. אוקיי, אז הידיים לא במרכז. בואו נלחץ על R. ועכשיו מה אני יכול לעשות? זה עובד עם השלט כאילו, אני צריך... אוקיי, אני צריך... מדהים. ויש פה, נראה שיש פה חתיכת נייר. אני יכול לתפוס אותה? ולמשוך. ואמרתי למשוך. אוקיי, זה כוכב. זה לא כוכב. זה פייה. היא לא הייתה בין מימדים, היא הייתה בתוך הקיר. אני מריו. כן, אני מריו. קוראים לה אוליביה. אין לה זמן להסביר למה היא הייתה בתוך הקיר. אוקיי, סבבה. יאללה, בוא נמשיך ללכת. בוא נמשיך לזוז. איפה היא? מה? למה היא? היא בתיק שלי? פטיש. פטיש, אני אוהב פטישים. מצאתי פטיש? פטיש זה טוב. בוא נראה, נלחץ על בי בשביל להרוס דברים. פופ. האם אני יכול לטפס מעל זה? יש פה סוד כלשהו? ונהרוס גם את זה. מטבע. כל המטבעות מקרטון. אוקיי, אז היה לה רעיון טוב. היא לא בטוחה אם תמיד יהיה לה רעיון טוב, אבל אם יש לה רעיון, אז אנחנו יכולים ללחוץ על X והיא תוכל לעזור לנו. זה בעצם ההינטים אני מניח. יכול להיות שהיא תוכל לעזור לנו בשלב. אוקיי, בוא נלחץ על X. או, תודה שקראת לי. זה מה שקורה כשאתה לוחץ על X. החור בקיר הזה נראה כאילו הוא יכול להיות דרך טובה על... אוליביה? אוליביה, אני לחצתי על X כי את אמרת לי ללחוץ על X. אני יודע שיש פה חור בקיר, אני לא עיוור. אני אלך אליו. פיה מוזרה, אלוהים. יש ריח מוזר בדנג'ן? אוקיי, אולי זה פרט שאנחנו נצטרך לזכור. קודם כל שמאלה. האם אני יכול לפוצץ את הקופסה? לא. הדלת פה? היא סגורה. היי, תפסיק עם זה! בואו ניקח את המטבעות קודם כל, תמיד. יש פה חור בקיר. אוקיי, בואו נבדוק מה יש בחור בקיר הזה. אומייגאד, זה באוזר. זה באוזר תקוע שמה. הם בעצם תפסו את המיניונים של באוזר, והם מכריחים את באוזר לראות כשהם לוקחים אותם, והם... מה הולך שמה? הם מקריבים אותם לאנשהו? מה זה, זה שדרן? אומייגאד, זה סוגר, זה נסגר על המיניונים שלו. ואז הם הופכים להיות מקופלים, כמו שראינו אותם מקודם, הם מתחילים בתור קרטון, זה מה שקרה גם לפיץ'. אומייגאד, הם באמת הפכו להיות מקופלים. חוץ מהבחור עם השפם. זה אני, לי שפם. אז אוליביה אומרת שהבחורים האלה הם בעצם חיילים מקופלים. היא לא רוצה לגרום לי לפחד, אבל הם מאוד מאוד מסוכנים. אוקיי, טוב, בואו ניכנס פנימה. יש שם את באוזר. הוא אמור להיות האיש הרע. זה הטוויסט, הוא לא האיש הרע, אנחנו צריכים לעבוד איתו. מריו, אתה גם פה? אוקיי, אז קיצר, באוזר רוצה שאנחנו נוריד אותו מהסיכה הזאתי שמחזיקה אותו, ויש לו סוד לספר לנו. אני לא כל כך רוצה, אני לא אוהב את באוזר. אל תשאירו אותי פה! נו, קדימה! אני יודע שהיה לנו מחלוקות, אבל אני צריך עזרה! אני... לא. חבר'ה, אני לא רוצה, אני לא אוהב את באוזר. אתה רוצה לצאת מפה או לא? טוב, אוקיי, בסדר. נוריד את באוזר, אני מניח שאני לא יכול לא להוריד את באוזר. נלחץ על A. ונמשוך, ונמשוך. אוקיי, באוזר נפל. הוא נראה כמו מגש פיצה קצת.
אז הסוד שהוא רצה להגיד לנו זה שיש פה יציאה בחדר, הוא שמע את החברים מדברים עליה. הייתי מוצא אותה גם בלעדיך באוזר. אוקיי. אני מניח שזה אולי מאחורי הארגזים האלה. בואו ניקח קודם את המטבעות, נפוצץ את הארגזים. וקיפול אלף הידיים. אנחנו יודעים מה לעשות. נשים ככה, לפה, ומושכים. יפה באוזר, תודה רבה. מה הייתי עושה בלעדיך? אתה צודק, אתה צודק, מה הייתי עושה בלעדיך באוזר? מה זה? זה צ'ק פוינט? סייבינג, אוקיי, זה צ'ק פוינט. נו, יוצאים מהצינוק ונעלה במגדל. באוזר מאחוריי ממש ממש מתקשה לטפס כי אין לו גוף. לא, לא אכפת לי, אני לא הולך לחכות לו. אוקיי, בואו נפתח את הדלת. אהבתי שהדלתות מקרטון, זה מה זה חמוד. קרטון זה סוג של נייר? כאילו, קרטון עשוי מנייר, אבל הוא תלת מימדי. יש לו את המשולשים האלה בשביל תמיכה. אוקיי, פותחים את הדלת, ואנחנו רואים את הנסיכה. למה אתה עדיין כל כך שטוח, מריו? למה אתה לא הצטרפת אליי בקיפולים? אי ובואי. בוא לפה, אנחנו ניצור אותך מחדש. סבלנות נסיכה. זה יהיה בסדר גמור. אז אתה מריו, הגיבור של הנסיכה פיץ', כן? כן, כן, זה אני. סבבה, אתה תהיה מצוין. יש לך צורה טובה, המון צבעים, אני יכול לראות את זה עכשיו. אז מה אתה אומר? אתה רוצה בעצם לקחת את הגוף שלך ולנדב אותו? או אם אנחנו נצטרך לקפל אותך בכוח? אני... למה שאני... אה כן, לא ציפיתי למשהו אחר. ותכלס? אני לא הייתי לוקח את זה בשום תנאי אחר. תסתכל טוב על הנסיכה פיץ'. היא יותר טובה ככה, נכון? אתה לא חושב? אין סיבה לענות. אתה בקרוב תרגיש את הכוח של האוריגמי בעצמך. חיילים מקופלים, בואו! אוקיי, אז אלה הם שי גייז. זה גומבה. שי גיי צהוב? אני לא מכיר את הצבע הזה. אוקיי, אז אוליביה אומרת שהיא בחיים לא ראתה חיילים מקופלים כאלה? האם זה נראה כמו החברים שלנו? הם לקחו אנשים מנייר ופשוט קיפלו אותם. הגומבה הזה לא ראה טוד אף פעם. הוא רצה לראות טוד. הוא מת כאילו? זה זומבי? טוב, אנחנו רבים איתו. הגיע הזמן לקרב. אוקיי, אז המנגנון קרב פה הוא קצת מוזר. בעצם יש לנו כמה סוגים של מתקפות, אבל יש את העיגולים האלה. אנחנו בעצם נצטרך לסדר את העיגולים האלה לפי הצורה המסוימת שהמתקפה שלנו משתמשת בה, וככה אנחנו נוכל לפגוע בכל האויבים. אז המתקפה הזאת זה המתקפה של הנעליים, היא עושה בעצם קו ישר, ואנחנו נצטרך לגרום לחיילים האלה להיות באותו הקו. כלומר, אנחנו נצטרך לקחת את אחד מהעיגולים, ניקח את העיגול השלישי, ועכשיו נסובב אותו כמו קוביה הונגרית, כמה סיבובים לשם, ועכשיו כולם באותו קו. ואז זה אומר שאנחנו יכולים בעצם לקפוץ עליהם. ואנחנו נשתמש בנעליים שלנו, הם פוגעים בכל הגומבות, אפשר לראות את זה שם. וככה אנחנו פשוט מנצחים. ועכשיו יש לנו בעצם את השי גייז. השי גייז האלה בעצם הם לא בשורה, הם בריבוע. אז אנחנו צריכים להשתמש במתקפה השנייה שלנו, שהיא הפטיש שהוא עושה נזק בריבועים. שוב פעם, הם בלגנו לנו את הלוח, אז אנחנו צריכים לסדר אותם בצורה שהיא תהיה ריבוע. כלומר, לקחת את העיגול הזה, לסובב אותו לפה, ועכשיו הם בעצם בתוך ריבוע, ואז אנחנו בוחרים בפטיש ויכולים לנצח. בום. וזהו, ניסחנו. אוקיי, סבבה, אז ניסחנו אותם. אלה בעצם הגומבות שלו. הוא אומר שאין סיבה שהוא ימשיך עם המשחק הזה. איזה משחק. מה הוא עושה? הוא מתקפל למשהו. אוקיי, הוא התקפל למישהו עם כתר. זה אח של אוליביה. אה, לאוליביה יש כתר על הראש. זה השתי שפיצים שלה, הבנתי. אוקיי. אוקיי, היא לא מאמינה, זה אח שלה. כמה פעמים היא אמרה לו להפסיק? בבקשה, אתה חייב להפסיק! למה מריו לא היה יכול לתת לך להישאר בתוך הקיר הזה, איפה שאני שמתי אותך בו? אחות, אם את עומדת בדרך שלי, אני מצטער, אבל את לא תחלקי איתי את הכבוד בתור משפחה. אה, ודרך אגב, אני לא אח שלך אולי יותר. אני המלך אולי.
אוקיי, אז אני מניח שקוראים לו אולי. והוא בעצם... עד שאני אסיים, כל הטודים המסכנים האלה הולכים להיות מקופלים. והניירות האלה הולכים להפוך להיות אוריגמי שישרת אותי. אני אקפל, אני אעקם את כל הנייר בעולם הזה, ואני אצור ממלכת אוריגמי משל עצמי. אוי ובוי. אוקיי. ולפי דעתי את זה אנחנו מכירים, זה היה בטריילר. בעצם כל הניירות מגיעים מכל המקום במפה, ועוטפים את הטירה. ואולי בעצם מנסה אפילו לגנוב את כל הטירה איתו. מה הוא עושה? הוא כאילו במקום לחטוף את פיץ' הוא הולך לחטוף אשכרה את כל הטירה? לואיג'י שמה, מה עם לואיג'י? אוקיי, אז אנחנו ברחנו בהליקופטר של באוזר, אבל מה עם לואיג'י? לואיג'י עדיין בתוך הטירה. היו גם טודים בתוך הטירה. מה קורה לטירה? הניירות תפסו אותה. והם אשכרה מעיפים אותה, זה סטייל הבית מאפ. ראיתם הלמה שם, האף, הג'ירפה הזאתי. אוקיי, וואו. פשוט כל זה הכובע שלו. זה הכובע של לואיג'י, הוא גנב גם את לואיג'י. אוי ובוי. אז אנחנו חייבים להימלט מהר, ואנחנו כבר לא על הליקופטר. איזה יופי. הוא גונב את הטירה הזאת, הוא ליטרלי... וואו, הוא פשוט לקח אותה ושם אותה על ההר הכי גבוה במפה. איזה חצוף. טוב חברים, אני ממש מקווה שנהנתם מהפרק הזה של פייפר מריו. אם אתם רוצים לראות עוד פרקים כאלה, אז תזכרו לשים לייק. אם יהיו 5,000 לייקים, אנחנו נעשה פרק 2. כמו תמיד חברים, אני הייתי מרשי בולט, אתם הייתם אתם, ועד הפעם הבאה, יאללה ביי. בהתחלה אמרו לי מה זה השם, החזרתי להם שאני לא השם. תראו חברים כי השם מותג ואני פה יושב מאושר עד הגג. בום, השגתי את הבטל רויאל כבר והלובי אומר לכם קל. תקשיב לי פה טוב כי זה המצב, פתחתם תיבה והלוט פה נגנב. בסופו של דבר את הפוד פייד לוקח, עגבניה או המבורגר, שיבולת מנצח.